לרגל יום האישה הבינלאומי שהתקיים בשמונה בחודש, יערכו ביום שישי ברחבי הארץ מגוון אירועים. בירושלים, במוזיאון האסלאם, התקיים סיור מודרך בתערוכה על מעמד האישה בחברה הערבית. בחיפה, במושבה הגרמנית, תקיים טנדי, תנועת נשים דמוקרטיות בישראל, את צעדת שוות ומשפיעות. ובתל אביב תתקיים צעדה מסדרות בן ציון לרחבת הבימה, שם תתקיים בשעה 12 עצרת מרכזית בסימן שוויון זכויות לנשים, יהודיות וערביות כאחת.